הוא כלי מאוד מאוד עוצמתי. אנחנו מלמדים בתוכנית הלימודים גם איך לשלוט עליו, כי בסופו של דבר זה יכול להיות גם כלי מאוד הרסני. ראינו בשביעי באוקטובר באמת את כל מה ש... את כל... את איך, איך בעצם הכלי, המרחב הזה הפך להיות מרחב קשה, מרחב לא פשוט, מרחב טראומטי, כלי נשק. המרחב הזה הפך להיות כלי נשק. אבל אנחנו מסתכלים עליו כמרחב מרפא, וזה בעצם מה שאנחנו לומדים בתוכנית הלימודים.